המשטרה, שדרות דוד וביהו. השכונה, שדרות דוד וביהו. שעה שעה שעה.
רמדאן בדרום, נסיעה לאופקים, נוסע לאספת הורים בבית הספר שלי. מקווה שיהיה לכם סוף שבוע נפלא ושבת שלום. גברים, אתם, יש לכם הרבה פוטנציאל. יאללה, עכשיו אני מסיים את הסרטון. רציתי להגיד לכם שבת שלום, סוף שבוע מענה שיהיה לכם, ותעשו כל מה שמותר לכם בזמן פנוי.